יפה, תודה. קוראים לי בוב רוזנשיין. לפי המבטא אני לא יליד הארץ, אבל ננסה בכל זאת. גדלתי בארצות הברית, למדתי ב-MIT. ב-83 עליתי ארצה עם משפחתי, עשיתי צבא, הקמתי חברה בשם כיוון מחשבים, לימים Accent Software. ינקי, התחלנו לבוא ביחד ב-93 נדמה לי, 92 אולי, לפני כן? טוב, אחד הדברים שעשינו זה פיתחנו מעבד התמללים הראשון לווינדוס בעברית, הרב לשוני, בשם דגש, גם עזרנו לחברת מיקרוסופט העולמי לפתח גרסת ווינדוס בעברית ובערבית דרך אגב, וכל מיני דברים. אני יכול לתת מילה אחת כמנכ״ל, קראתי פעם סיפור על סקוט מקנילי, שהיה אז מנכ״ל חברת סן מיקרוסיסטמס, הוא עשה סיור עולמי, הוא היה באיזה 6 או 7 מדינות בשישה ימים, הסתובב הרבה והסתובב איתו איזה עיתונאי, בסוף הוא אומר לו, מיסטר מקנילי, how do you keep the smile on your face? וענה לו סקוט מקנילי, the first and most important job of a CEO is to hide the fear behind his eyes. אז אני יכול להגיד שצריכים לשמור תמיד על החיוך, גם על האופטימיות, זה מאוד חשוב. ב-98 עזבתי בתנאים טובים את החברה אותה ייסדתי, והמוצר האחרון שפיתחנו היה מוצר שפעל בווינדוס, התקנת אותו, והיית מצביע על מילה, והמילה מתרגמת, סטייל בבילון. זה היה הכל מותקן ב-CD-ROM בזמנו, ויום אחד אני מתקשר טלפון מיוסי ורדי. יוסי הוא איש מעניין ומבריק וגם נדיב. הוא מתקשר אליי, אומר, בוב, אני חייב להגיד לך, לדעתי אתה אידיוט. אמרתי, טוב, יוסי, תודה, אבל זה ידוע, אולי תפרט טיפה. אז הוא אמר, ראיתי את המוצר, ואני חייב להגיד לך, יש לי רעיון יותר טוב. במקום להתקין אותו מ-CD-ROM, במקום לשים אותו על הדיסק, תעשה את זה, אולי זה מוקדם, אבל תעשה את זה באינטרנט, תוריד תוכנה שניגש למאגר מידע רחוק וגדול, ואל תעשה את זה רק על השפות, תרגום זה מעניין, כמה שזה מעניין, תעשה את זה על מידע כללי, יכול להיות שמות, news, sports, weather, people, places, things, definitions, company, לא חשוב. אני מצביע מילה, נפתח חלון עם מידע על המילה, זה מעניין. אמרתי, וואו, יוסי, איזה רעיון. הוא אמר, מתנה לי אליך, ושתצליח איתו. גייסתי קצת כסף, וכך נולדה חברת גורו-נט. וכך קראנו בהתחלה. אני עדיין עד היום, האנשים באים אליי אומרים, אני עוד זוכר את הגורו-נט. העבר הרבה מאוד גלגולים. אני לא אכנס לכל העליות וירידות, אבל תאמינו לי, לא היה לי שערות, לא לבנות ולא אפורות לפני 11 שנים. אבל באמת שרדנו את כל הבלגנים, וגייסנו כסף, ושינינו ביזנס מודלס כמה פעמים טובות, והמפנה קרה באמת ב-2005. בשני לינואר 2005 לקחנו לא פחות מ5 הימורים. קודם כל שינינו את הברנד, מגורו-נט לאנסרס.קום. אני אישית תמיד אהבתי את השם גורו-נט, אבל בדקנו אותו ואנסרס.קום ניגן יותר, היה יותר מוצלח אצל קהל הנבדקים. ושינינו את השם לאנסרס.קום. שנית, החלטנו לשנות גם את הביזנס מודל, לתת אותו חינם, advertising supported, זה הסטייל גם אז באינטרנט, עברנו אליו, זה הלך. שלישי, זה במקום ה-downloadable program עם ה-one-click window, עשינו את הכל בווב, שזה באמת פעל לנו יותר, זה היה קצת קשה. רביעית, קיבלנו הצעה דווקא מגוגל איך ליישם את הדף, עשינו את זה, זה עבד, וחמישית הוספנו את הוויקיפדיה לנוסחה, זה גם עזר. אז פתאום, ועזר לנו עוד אירוע קטן, חברת גוגל החליטה לשים את לינק הזה כמעט בכל דף שלהם, עם המילה הפשוטה definition, הגדרה. אז היית מגיע לדף על תל אביב, מופיע מילה definition. אז כמעט על כל דף, גוגל, אם אפשר להאמין,
שמו את הלינק הזה, הוא היה מאוד נחמד, שלח לנו המון המון טראפיק, גם הייתה לנו כתבה יפה בוול סטריט ג'ורנל לידי וולט מוסברג, וזה עזר, ושאלתי את גוגל אז, האם אתם רוצים שנשים את הלוגו שלכם על הדפים שאתם מפנים אלינו? אמרו לא. אמרתי, אוקיי, do you want us to pay you for that traffic? No. אז הייתי חייב לשאול, why are you doing this? ואמרו לי במשפט אחד, we love your site. ובאמת שלחו לנו המון טראפיק, שם אותנו קצת על המפה, זה מאוד עזר. והאמת היא שזה לא היה לנו אף פעם חוזה עם גוגל בנושא הזה, ונהנינו מהיחס האינפורמלי 4.5 שנים, הורידו את זה בדצמבר שעבר, כולם פחדו ורחמו עלינו. האמת היא שזה היה כבר עד שסגרו את ה-definition link, זה היה 4% התנועה שלנו, זה כבר לא שינה. אבל זה עזר לנו בזמנו מאוד לעלות על המפה. אז אספר לכם, רק דבר אחד, דיברת על הגיל. אני חייב, לפני כשנה זכיתי בניו יורק, אני חצי אמריקאי, חצי ישראלי כנראה, אבל יש לנו חברה, יש לנו משרד בניו יורק והן בארץ, בירושלים מכל המקומות, וזכיתי, הייתי פיינליסט ב-Ernst & Young, Entrepreneur of the Year. Or is that Young? It's Ernst & Young, entrepreneur. אז ככה. טוב, אז אספר לכם ממש על רגל אחת על החברה. Large audience, יש לנו מוצר בשם Wiki Answers. 3 years in a row, היה the fastest growing domain in the US, אז לא נכון. ב-2007 מספר אחד, ב-2008 מספר אחד, ב-2009 רק מקום השני. אחרי פייסבוק. Summary, אנחנו רוצים להיות האתר המוביל ב-questions and answers, שאלות ותשובות, על כל נושא. We're a search-driven content publisher. דרך אגב, התחום של ה-Q&A מאוד מתחמם עכשיו, זה די נחמד, יש מסחרים חדשים, וזה אבל זה מאוד מבטיח גם. יש לנו היום מעל 9.8 מיליון תשובות בדאטאבייס שלנו, אנחנו אוספים תשובות מקהל הלקוחות, קהל המשתמשים שלנו, 11 מיליון, זה מספרים מרבעון השני, זה אחד הדברים להיות חברה ציבורית, these are June numbers, 11 מיליון average daily page views, generating cash, יש לנו 25.5 מיליון דולר בקופה, אין לנו חובות, רווחיים, אז זה... Al Jolson פעם אמר, עוד ציטוט, אני אוהב ציטוטים, אלא את מכירה. Al Jolson פעם אמר, it took me 10 years to become an overnight sensation. החברה, כמו שאמרתי, נוסדה כגורונט, renamed Answers, היינו ציבורים כמו שיאנקי הזכיר באמקס, ועברנו לנאסדאק ב-2005, launch reference answers, wiki answers, יש לנו 92 אנשי צוות בישראל, שני שליש בישראל, שליש אחד בארצות הברית. We have a larger audience than these brands. הנה חברה קטנה ישראלית. What is an audience? Means מספר משתמשים, what they call unique visitors in the United States. Our audiences just passed Disney, Best Buy, Washington Post, ESPN, Netflix, ועוד כמה. עכשיו, אני לא אמרתי יש לנו יותר page views, אבל audience יותר גדול, כן. וזה מספר, לדעתי, מעניין. הלוח הזה, הצ'ארט, רוצה רק להראות לכם מה זה, איך מגיעים ל-40 מיליון יוניקס. האמת היא שהמספר קצת גדל מהם, אבל לא רוצה להוציא היום הודעה לעיתונאות. אבל בוא נגיד שאנחנו ב-20 אתרים הגדולים בארצות הברית. ו-45 בעולמי. בארצות הברית יש כבסך הכל 218 מיליון משתמשים חודשיים, מה שאיך שסופרים בקומסקור, גוגל, יאהו, מייקרוסופט, פייסבוק הם הגדולים, AOL, פוקס. כדי להגיע למספר 10 כמו amazon.com, אתה צריך 76 מיליון מבקרים לחודש, 15 כמו eBay, אתה צריך 62 מיליון משתמשים, והנה הגענו למקום ה-20. אז זה הישג, אבל עזבו את ההישג, אסור להישען על דזרי דפנה, זו הזדמנות. מה עושים עם הטראפיק, או איך מרוויחים, איך בונים usage, איך מגיעים להישגים יותר גדולים ומרשימים. זה לא פשוט,
אבל זה חלק מהכיף. יש לנו שני חלקים. מה? אנחנו אומרים page views, הרבה יותר נמוכים, כי כמו ה-New York Times, תגיע לשם, תעשה 10 page views, אצלנו הרבה פחות כמובן. אז משפיצים על... פייסבוק עכשיו עברת גוגל בפייג' ויוז. כן, עצום. כי, דרך אגב, איך שסופרים פייג' ויוז זה גם מעניין. בגוגל אינסטנט איך סופרים פייג' ויוז, כי הדף משתנה תוך כדי עם האג'קס. יש לנו שני חלקים למוצר רפרנס סנסור, שזה 250 מילונים ואנציקלופדיות, בו זמנית, הכל בחינם. רואים כאן גם את המודעות בצד ימין, קצת למעלה. יש לנו עוד מוצר בשם ויקי אנסור, זה חלק מהסיפור. והוא דאטאבייס שנבנה על ידי המשתמשים. באת, שאלת שאלה מסובכת, מעניינת, הנה שאלתי, who are Rowan Wade? מי שיודע מי זה Rowan Wade? זה המשפט המפורסם בשנות ה-70 שפתח את הדלת להפלות בארצות הברית. Who are Rowan Wade in the Supreme Court case, Roe versus Wade? והנה מישהו אחר בא וענה. על השאלה. זה לא בא לא מוויקיפדיה, זה לא בא מאף אחד, זה בא ממשתמשי ויקי אנסורס שתרחו להוסיף, ומה שייחודי במערכת, שכל אחד אתה יכול להיכנס ולשפר את התשובה, גם לקלקל אותו. הרעיון כאן שזה דאטאבייס שנבנה על ידי קהל המשתמשים, והגענו עכשיו קרוב עוד מעט, עוד יומיים שלושה נגיע לעשרה מיליון תשובות בדאטאבייס, וזה חלק מהגידול. אם הייתי צריך להסביר את הגידול במוצר שלנו, או בשימוש במוצר, ככל שיש יותר תנועה, יש יותר שאלות. ככל שיש יותר שאלות, יש יותר תשובות. התשובות מובילות לעוד תנועה. והמעגל החיובי הזה, אנחנו קוראים לו virtuous cycle, עוזר למערכת, לדאטאבייס, לשימוש, וגם להכנסות ולרווחים לגדול. אז זה הסיפור של answers.com. היום אנחנו second most active user-generated answer site. הייתי צריך לבנות משפט ארוך כדי להגיד מה אנחנו number two. over 9.9 million. Wait a couple days, עוד תראו את ה-10 מיליון. אני מחכה לראות מה תהיה, איזה שאלות תהיינה בקבוצה היא, מה תהיה שאלה ה-10 מיליון. Reference answers license. 12 months from now, more advertiser-friendly, brand awareness, צריכים לעשות הרבה מאוד שיווק. לדעתי, עשינו מעט מאוד שיווק. אנחנו חברה גדולה, עליה לא שמעתם. ואני צריך לעבוד קשה על זה. Increased focus on fresh trending topics, social, mobile, video, בינלאומי, מה עוד? זה הסיפור. נשמח לענות על שאלות. מה? כן, אנחנו היום. אנחנו עדיין לא בעברית, אבל יש לנו בצרפתית, איטלקית, גרמנית, ספרדית ופיליפינית. מישהו ישאל אותי אחר כך למה. צריכים גם בעברית, כן, אפשר. כן, יש לנו. אבל אני אומר, מדבר על כל הבסיס נתונים, כן. אז תסלחו לי על העברית החלשה שלי, אבל תודה. זהו. תודה, ויגאל, נשארו לך שתי דקות, בוא.